וחלקכם כבר חפרתי על פגיעות סמסטר או שניים, קצת לא נעים לי, אבל, אבל יש בזה משהו חדש וקצת יותר פגיע, כי עכשיו אני צריכה להציג את מה שאני חשבתי, ולא להתחבא מאחורי שמות של הוגות אחרות. אז באמת לפני חודש בערך יצא סוף סוף הספר שהכותרת שלו, הוא יצא לצערי באנגלית כי ככה צריך, אבל הכותרת שלו הוא Vulnerable Futures, Transformative Past on Vulnerability, Temporality and Social Transformation and Ethics, sorry, and Ethics. וזה בעברית עוד יותר גרוע, עתידים פגיעים ועברים מעודדי שינוי. אבל מה שזה אומר לנו, שיש פה שלושה צירים שאני ניסיתי לטוות אותם ביחד במין צמה כזאת, שזה העיסוק בפגיעות, העיסוק בזמן, בתפיסות שלנו של זמן, והעיסוק בשינוי חברתי. ויצאתי למחקר הזה מתחושה שבימינו פגיעות זה כבר לא רק מאפיין של מה שנקרא קבוצות מוחלשות, אלא זה התחושה של ימינו, שאנשים מסתובבים באיזה תחושה של פגיעות, אי ודאות, שבריריות של החיים, גם כשהם בעמדות יחסית ממש מצוינות בחיים מכל בחינה. ולכן היה לי חשוב לחשוב על פגיעות לא כמאפיין של רגע חיים ספציפי, אלא כמשהו שאנחנו חיים בתוכו את החיים, בעצם בתור האמביאנס החדש של החיים שלנו. וככזה גם היה לי ברור שאנשים אפילו בעמדות פגיעות קיצון, כן, שדווקא כן מאפיינות קבוצות מסוימות ולא אחרות, גם במקומות האלה אנשים מתפקדים ומתפקדים עם הרבה יוזמה ומחשבה. הטריד אותי מאוד שהרבה תפיסות שמדברות על פגיעות מדברות על זה תמיד מזווית של מי שנפגש עם הפגיעות של האחר, ושלעצמו גם תיאוריות שחושבות על פגיעות בתור משהו שמאפיין את החיים האנושיים בכלל, כאשר אנחנו פועלות כלפי הפגיעות של האחר, אף פעם אנחנו לא פועלות עם הפגיעות שלנו. זאת אומרת, עדיין, גם במקומות שמבינים שפגיעות זה תנאי אנושי מעבר למצב חברתי, הפגיעות היא אף פעם לא כוח מניע. ולכן היה לי מעניין לחשוב איך אפשר לחשוב על הדבר הזה לא רק בתור איזושהי הפחתה של החיים, אלא איזשהו מאפיין חיים שיכול לייצר לנו גם תפיסות מסוימות של agency. זאת אומרת, היה לי ברור שאנשים פועלים אולי אחרת, אבל פועלים בתוך סביבות פגיעות, והיה חשוב לאפיין את הפעולה הזו. המחשבה הזאת על agency מתוך פגיעות, יש לה, אני מקווה, תרומה לחשיבה מגדרית פמיניסטית, כי תיאוריות מגדר, גם פרופסור תמר אלאור התייחסה לזה בבוקר, קל להם לחשוב על agency, על הצורה שבה אנחנו פועלות בתוך מציאות חברתית, בטח בהקשרים פמיניסטיים, כפעולה של סירוב, או פעולה של מחאה, או פעולה של לצאת מיחסי כוח. כלומר, משהו שיש בו האפקט של נגד. של נגד ושל שבירה, גם היא מקומית. אוקיי? ואני חושבת שאחת התרומות המעניינות של הרעיון של פגיעות, זה שאנחנו יכולים לחפש agency גם במרחבים שבהם אנחנו לא יכולות, או לא רוצות, לשבור את הכלים, אפילו לא באופן מקומי. זאת אומרת, זה נותן לנו דרך לחשוב על איך נשים מנווטות, לא רק נשים, אבל איך גם נשים מנווטות בתוך מבנים של כוח ופגיעות, בצורות שאינן דווקא מבוססות על מחאה דחייה ומחאה כנגד. כלומר, זה מרחיב לנו בעצם את המנעד גם של הפעולה הפוליטית שאנחנו יכולים לזהות וגם את האפקט הפוליטי. האפקט הפוליטי, כלומר, אותו מנעד רגשי או תחושתי שממנו אנחנו פועלות גם בבוקר, דיון של שטח על הרבה, אז התרגזתי, דפנה כבר אמרה, אז התרגזתי, אז עשיתי, ואין ספק שרוגז, כעס, מחן, הם רגשות פוליטיים מאוד חשובים. הדיון בפגיעות דווקא פותח מנעד חדש, שאני לא יכולה כרגע
להיכנס בהרחבה למה זה, מה זה יכול לעשות לנו. אוקיי, אז עוד סיבה שחשבתי שהמושג של פגיעות יש לו פוטנציאל, כי הוא יושב בדיוק על התפר בין לדבר על הסובייקטיבי לבין לדבר על החברתי. זאת אומרת, אין ספק שפגיעות היא תחושה, היא חוויה, אבל היה לי חשוב להבין את החוויה הזאת כמשהו שגם נוצר מתנאים חברתיים, הוא משקף אותם, אבל גם מגיב אליהם באיזשהו אופן, ולא רק, הוא לא רק מבחוץ פנימה, אלא הוא גם איזשהו צבע שדרכו אנחנו צובעים את העולם. המרכיב של הזמן, גם הוא קריטי להבנה של פגיעות, משום שבניגוד לפגיעה או אלימות שהיא נוכחת ועכשווית, תנאים של פגיעות הם לאו דווקא, בהכרח, אם אנחנו עושים הבחנה מבדלת, בהכרח לא כאשר יש פגיעה נוכחת, ואפילו לא קונקרטית. כן? כשאני הולכת במגרש חנייה חשוך, אפילו בסביבה נורא מוגנת, נגיד כמו אוניברסיטה, ואני מוציאה את המפתחות להחזיק אותם כמו איזה דוקרן, יענו, אני באמת הולכת לדפוק למישהו מכות עם המפתחות, זה לא כי אי פעם קרה לי משהו באוניברסיטה או בכלל, אלא זאת בדיוק הפגיעות המאומאמת ואימיות שמכתיבה לגמרי את הצעדים שלנו. אז זה מאפשר לנו לדבר על המרחב הזה של סיכון, אי ודאות שמעצב את הפעולות שלנו בהווה, והוא מהדהד או עבר קונקרטי, או לפעמים עבר לא קונקרטי, כשהעבר הזה לפעמים סוגר לי את האפשרות בכלל לדמיין עתיד אחר, או לדמיין עתיד בכלל. כשאנחנו מדברים על פגיעות בהקשרים כלכליים, אנחנו בהחלט יכולים לחשוב איך אי-הוודאות היום גורמת לאנשים שהם לא יודעים או לא מצליחים לחשוב על עתיד כלכלי בכלל. Okay? זאת אומרת, גם עצם האפשרות שיהיה לי חיים, יהיה לי סיפור חיים שיש לו עבר ברור, עם הווה שאיכשהו קשור לעבר הזה, ועם איזשהו אופק של עתיד, גם הזמניות הזאת נפגעת כאשר אנחנו בעצם חושבים על מימדים של פגיעות, והיה לי חשוב לחשוב על זה גם בהיבט הזה. הפרויקט שלי מאוד מונע מהפילוסופיה של ג'ודית באטלר. ג'ודית באטלר בשנים האחרונות כותבת הרבה על פגיעות, כמאפיין של אנושיות, שנובע מעצם זה שאנחנו יצורים עם גוף, והגוף הזה הוא תמיד נתון בתוך מבנים חברתיים, שהמבנים האלה נותנים או לא נותנים לנו לחיות כמו בן אדם. זאת אומרת, גם נותנים או לא נותנים לחיות נקודה, וגם לא נותנים לנו לפעמים לחיות בתור בן אדם. בהמשך של הפרויקט שלה, אני ממשיגה את הפגיעות בתור אפקט, כמו שאמרתי, בתור תחושה שהיא תוצר של מפגש עם הסביבה. כוח פועל שמעוצב באפשרויות שנוצרות בין בני אדם. ואני רוצה להגיד, או אני טוענת בספר, שהפגיעות כאפקט יכולה לייצר סוג של ידע. אנחנו לפעמים צוברים ידע מעשי על אסטרטגיות של פעולה במרחבים עוינים, על אפשרויות התחמקות, על אפשרויות של אקזיט, על כל מיני צורות של פעולה שמכוונות במודע או שלא במודע, לייצר לנו אפשרויות יותר גדולות לפעולה, אפשרויות של חירות או אפשרויות של אנושיות, והפעולה הזאת היא פעולה של פגיעות משום שהיא מכוונת אל הסדקים, היא מכוונת אל פערים שאנחנו מזהות, היא לא פועלת במובהק דרך התנגשות ומחאה. הצורה הזאת של הידע הפעיל, של איך לתמרן במרחבים שמייצרים לנו פגיעות, מאפשרת לנו להתחמק מהשאלות שגם עלו פה בבוקר, או מהקטגוריות של ניתוח פמיניסטי של בחירה קורבן, של צ'וזר לוזר, כי כשאנחנו מתפקדות בתוך מרחב של פגיעות, ואני חושבת שבתור נשים אנחנו כמעט כל הזמן מתפקדות במרחבים כאלה, יותר או פחות מייצרי פגיעות, אנחנו מצד אחד יכולות
לדבר על אפשרויות פעולה, זה ברור. כן? ולכן הניתוח של יחסי כוח שמצמצמים או פוגעים הם רק חלק מהתמונה. אבל גם הדיבור על בחירה הוא מושג מאוד חלקי, בטח בהקשרים של ניאו-ליברליזם, שכמעט אנחנו נדרשות להגיד בחירה בשביל שירו בנו בני אדם. הדיבור על פגיעות יכול לזהות בדיוק את הטווח האפור הזה, של יש לי אפשרויות פעולה, אני יכולה אפילו לבנות ארגז כלים או סלסלת תפירה שבה אני מתפקדת בחיים, אבל היא בהחלט מודעות פעילה לכוח, והיא לא בחירה במלוא מובן המילה, במלוא מובן המשמעות הליברלית. אוקיי. כדי להראות איך פגיעות מתפקדת כחומר גלם וכמשאב לחיים סובייקטיביים מצד אחד, אבל גם לפעמים כמשקולת שעוצרת אותנו, פניתי לנתח יחסים שהם אולי היחסים הכי אינטימיים, אבל הרבה פעמים גם הכי מעיקים שיש, וזה היחסים בין אמהות ובנות. לא טיפלתי בפסיכולוגיה של יחסי אמהות בנות, אלא במקום של החיבור בין החברתי לאישי, בתוך מסגרת פמיניסטית, מגדרית, שמניחה שהיא מהות, היא עמדה חברתית, היא מוסד, היא ייצוג סימבולי, היא תפקיד, כולן מכירות את זה. ושכל המערך הזה, בסופו של דבר, כשאנחנו מתנגזות חזרה לאנשים החיים, לנשים החיות, כל המערך הזה מגביל ומעצב את האפשרויות שלנו כבני אדם, כי הם בנות אדם, בנות חווה. הספר מציג את היחסים בין אמהות לבנות כפוטנציאל למה שאני קוראת שושלות של שינוי, שאלה שושלות או קשר בין דורי שמבוסס על הפגיעות. יש שם ניתוח של אמהות בתור עמדה של פגיעות משולשת. אני מרגישה כאילו אני מפציצה פה ב... טוב, זה, כן, אני באמת דוחסת את זה, כמו שאני אומרת לסטודנטיות שלי, אל תדחסו, תוציאו את העיקר, לא עמדתי בזה. אז למה אמהות היא עמדה של פגיעות? היא עמדה של פגיעות בשלושה מימדים. גם מה שנקרא רצח האם הסימבולי. אנחנו חיים בתרבות שאומרת שבשביל להפוך לבן אדם, בטח כגבר, אבל גם כאישה, את צריכה להפנות עורף לאימהי. האימא מאיזשהו שלב היא הנודניק שצריך להגיד לה, תעזבי אותי בשביל לצאת ולכבוש את העולם. וזה מה שבספרות הפסיכואנליטית נקרא רצח האם הסימבולי. כן? שהאם לא יכולה להמשיך להיות חיה כנקודה של הורשה, של ערכים, של איזה היגיון, אלא אנחנו חיים מהמקום שמסומן על ידי הגברי, על ידי האבאי, החוק, הידע, השפה וכן הלאה. אז גם במובן הזה, אמהות יודעות שלא משנה כמה הן חשובות לילד כשהוא קטן, יום אחד הילד יגיד, לכי מפה אמא, את מביכה אותי. וזה רצחם, וזאת פגיעות מסוג אחד. מימד אחר שכתבתי עליו זה בעצם פגיעות שנובעת מעצם התפקיד האמהי. והיא נובעת מזה שהאחריות של אמהות, בניגוד לכל אחריות ניהולית אחרת, זה להיות אחריות טוטליות כמעט, לטפח משהו שבהגדרה צריך להיות אחר ונפרד. אם אני מנהלת את הילדים שלי כתוצר של המאוויים שלי, זה לא הכי טוב. נכון? אנחנו צריכות לטפח אותם באחרותם ולשלוח אותם לאחרותם. וככזה, הסיפור שאני יכולה לספר על אמהות, הוא תמיד יהיה חלקי, מגומגם, קצת משוגע, קצת לא קוהרנטי. כי בסוף אומרים, למה עשית ולמה ולמה ולמה? זאת אומרת, חשבתי, קיוויתי, ידעתי. אבל הסיפור של האמהות הוא תמיד גם בידיים של הילד או הילדה בעתיד לספר, עליי, ו... כשבית המשפט מגיע, אומרים, אז למה עשית? את יכולה להגיד, רק
חשבתי קדימה, אבל בעצם מאשימים אותך כאילו ידעת מה את עושה. והמקום הזה של הבריאה של, של הזמן, של הסיפור שלי, יחד עם זה שאני אמורה לא לדעת משהו, אני אמורה לא לדעת מה יצא מהילד הזה, נכון? כדי שהוא יהיה בן אדם בפני עצמו, הלא יודעת הזה הוא חלק מהפגיעות של האימהות וחוסר יכולת שם להגיד ככה, ככה אני מאמינה, ככה וזה וזה. אז זאת רמת פגיעות אחת, והשנייה והפגיעות השלישית זה התפקיד הפרדוקסלי שאומר תגדלי, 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 אבל גם תגדלי לתוך נורמות חברתיות מסוימות, כשהרבה פעמים הנורמות החברתיות נתפסות כמשהו שפוגע בילדים. כן, אנחנו יכולים לחשוב גם על המערך של ערכים לאומיים, חברתיים, של לשלוח את הבנים שלנו לתוך הדבר הזה, אולי דווקא נראה לנו המשך ישיר של לקנות להם אוכל אורגני, וגם לגדל בנות, או גם לגדל בנים לתוך מסגרת הערכית שאנחנו חיים בתוכה, אבל גם לגדל בנות לתוך עולם שאנחנו יודעים מה הולך לקרות להם כנשים בחברה הזאת, גם זה נראה כמו פרדוקס מטורף, כן? של איך אני מגדלת אותה אל תוך הדבר הזה, אבל מה זה אומר לגדל אותה לא לתוך הדבר הזה? איזה ייצור משונה, איזה זרות חברתית אני אעצר? ובכל הרמות האלה של הפגיעות, מה שניסיתי להראות זה שכאשר אמהות מצליחות למעון את הפגיעות הרב-מימדית הזאת, וכאשר בנות, ושוב תחשבו במקביל, בין אם זה בתוך המשפחה, בין אם זה בן דורי רוחני, אמהות רוחניות ובנות רוחניות, אפילו בתוך התנועה הפמיניסטית, תחשבו במקביל, כאשר הבנות מוכנות להיות נמענות של הפגיעות של האמהות שלהן, עובר תוכן, עובר האפקט הזה שמעודד שינוי. אחד הטיעונים שלי, אני אקצר, עוסק דווקא בקריאה, והסיפור שאני קוראת, למרות היותי חילונית, הסיפור שאני קוראת כמודל שושלת מעודדת שינוי, זה דווקא הסיפור של אשת לוט ובנותיה, מבחינתי כמיתוס, שמראה איך מעשה של אישה אחת, של אם, שבמקרה הזה המעשה שלה עוסק ברוע הקולקטיבי שאסור לה להיות עדה לו, שהיא לא חלק ממנו, היא סיפור גדול על הרס ועל דין אלוהי, שכל מה שהיא אמורה לעשות זה לא להסתכל, והיא מסתכלת. וברגע שאנחנו מוכנות לקרוא את המעשה הזה כמעשה שמתעקש על סט של ערכים ולא טיפשות או סקרנות נשית סטנדרטית, ברגע שאנחנו מוכנות להסתכל על זה כמעשה פוליטי, כמעשה שקורא תיגר על, על תפיסה מסוימת של צדק, והנכונות של הבנות שלה להבין ככזה פותח עבורן אפשרויות בעצם לבעוט בחוק האדיפלי, בעצם לבעוט בסמכות של האבא שלהם ולעשות מה שהן רוצות, ובעצם לייצר חיים מתוך סיפור מאוד גדול על אלימות והרג. אז הנרטיב שלי הוא נרטיב של הנה שושלת שאפשרה טוויסט, והטוויסט הזה של הבנות לא צמח מתוך עצמם, אלא צמח מתוך הנכונות לראות את אמא שלהם, שבמקרה הזה המבט שלהם לא פנה ישירות אל הבנות ואמר תראו כמה אני מסכנה בתור אמא שאפילו אין לה שם בסיפור הזה, אלא התעוזה שלה להסתכל מתוך מבט אמהי או מבט של ערכי חיים, של מי שאמונה על החיים של הילדים שלה, להסתכל דווקא על הזירה הציבורית, להסתכל דווקא על הזירה של החוק, על המעשה האלוהי והמעשה האנושי בזירה הזאת, ולהעיז לראות מעבר להצדקות, לראות את ההרס הלא מוצדק ואת אובדן החיים. זהו, אז זה בגדול מה שאני עושה, אני מנסה להראות את השושלות האלה, אני מנסה לקרוא בהם אפשרות עבורנו, גם לאתיקה אימהית, אבל גם לאופן שבו פגיעות יכולה להפעיל אותנו בתוך המרחב, אם אנחנו מוכנות לראות בנשים אחרות, באמת ככאלה שמתמודדות עם פגיעות ולא רק סוחבות אותה כקורבן.
ואני אגיד רק מילה אחרונה. האתגר שלי ככותבת, ככותבת תיאורטי, היא לראות המושגים האלה הופכים למשמעותיים בעולם. אוקיי? כי תמיד הסכנה של פילוסופיה זה שהיא עפה לה ונעלמת, כמו בלונים כאלה של מסיבה. אז מהבחינה הזאת הייתה לי זכות לסטודנטיות נפלאות שעושות חיבורים מאוד מעניינים לתחומי המחקר שלהם ולתחומי החיים שלהם. ואני חושבת שיחד מעניין לחשוב הלאה על האופן שבו הקשבה לפגיעות גם פותחת לנו כחוקרות ערוצים אחרים של ניתוח, ערוצים אחרים של הקשבה. אני היום למדתי הרבה מענבל שעשתה את זה. ולחשוב על הפגיעות בתור משהו שמתגלגל בינינו ודווקא מזין את האפשרויות של השינוי ואת המוטיבציה לשינוי מאחת לשנייה. אז תודה.